בעצם שהוא לא... אבל למה שהוא לא יפחד? אז הוא עדיין... מה אתה אומר? אתה אומר בכל מקרה אתה סוגל. בחלק אתה כבר חווה את התחושה הזו, גם אם אתה לא עושה דברים חדשים, אז מה אכפת לך לעזור? אני לא יודע. לא, אולי לציין את העקרונות של עכשיו. אני מבין מה אתה אומר, אני מבין, אבל זה קצת קלוש כזה, כי זה לא נתן לו את הדרייב לנסות. כאילו, הוא אומר, לא תראה, אתה בכל מקרה סובל, אז מה אכפת לך? לבוא תנסה עוד משהו. זה טענה שהיא חצי נכונה, אבל היא חלשה כזאת. אני מנסה לומר, לשנות לבן אדם את המוח שלו שהוא באמת לא יפחד לדברים חדשים. איך לגרום למישהו לא לפחד לנסות דברים חדשים, או איך לגרום למישהו לפחד לנסות דברים חדשים. יש מאחורי זה פרינציפ. כן, מה אתה אומר? אתה יכול להגיד לו שאם תעסיק את זה, אתה יכול להרוויח, לא רק לעשות. אבל הוא מפחד, נכון. אבל הוא עדיין מפחד. רגע, אני אחדד את השאלה עוד יותר. אתה אומר, בוא נגיד לו בצורה ישירה. נגיד לו, תקשיב, נכון שאתה מפחד, אבל יש לזה גם יתרונות. נכון? לא יודע שאתה מפחד, זה הדבר הזה שאתה רוצה לעשות, כאילו. נכון שאתה מפחד שיגרם לך נזק, אבל זה יכול להביא לך תועלת. נכון שאתה מפחד לעשות בנג'י. נגיד שמישהו מפחד לעשות בנג'י ואתה רוצה לשכנע אותו לעשות בנג'י. אוקיי? עכשיו, אתה אומר כזה דבר, בוא נגיד לו, תראה, נכון שיכול להיות שתמות, אבל יכול להיות גם כן שיש, שהחוות הבנג'י תיתן לך סיבה לחיות, מרוב שזה יתרגש. יכול להיות, נכון? יפה. עכשיו, זה בעצם לנסות לשכנע אותו בצורה ישירה על היתרונות היחסים שיכולים להיות בדבר שהוא מפחד לעשות, נכון? ואני אומר לא בצורה ישירה, אני רוצה בצורה עקיפה. נניח שיש מישהו שאתה רוצה לשכנע אותו לעשות בנג'י, או לא לפחד לעשות בנג'י, אוקיי? ואתה לא רוצה בדוח להגיד לו את זה, אתה רוצה לעשות את זה בצורה סיבובית, אתה רוצה לדבר איתו על נושאים אחרים בכלל, ושבתת מודע שלו אתה תגרום לו לא לפחד לנסות לעשות דברים חדשים. אולי אתה יכול לדבר את זה. אגב, אתם את השאלה? איך לדבר עם התת מודע שלו, לא איך לדבר איתו בצורה ישירה. אתה יכול להתחיל לספר לו על כל מיני דברים שעשיתי. אבל אז הוא יודע שאתה בא לשכנע אותו, ואתה אומר לו, כן, אתה יודע איזה כיף היה לי שעשיתי בנג'י, כמה פחדתי וכמה זה עזר אחר כך, כמה זה הכיף. זה משכנע. נכון, אבל זה הוא רואה שאתה מנסה לשכנע אותו, נניח שהוא מתוחכם. עכשיו אתה רוצה להיות עוד יותר מתוחכם. מה שאתה אומר זה נכון, זה נכון, זה אמת, אתה יכול לספר על אנשים שפחדו לעשות דברים, הם ניסו לעשות אותם, ואז הצליח להם, והם התחרטו על זה שהם לעשו את זה קודם, בלה בלה בלה. בהנחה שאתה לא רוצה ללכת על זה, כי זה עדיין שקוף יחסית. אתה רוצה ללכת בכלל על נושא אחר לגמרי, לגמרי. זה לא יכול ללכת לגמרי, לגמרי, צריך להיות כאילו משהו רחוק, משהו שנראה לא קשור בכלל. משהו שלא קשור בכלל. אתה יכול ללכת לנסות. נניח שאתה לא יודע ממה הוא מפחד. הבנתי מה אתה אומר, נניח שאתה לא יודע ממה הוא מפחד. אתה רוצה באופן כללי לגרום לו לא לפחד לנסות לעשות דברים חדשים. או לגרום לו לפחד לעשות דברים חדשים. מה עושים? אולי לתת לו, אולי לתת לו דוגמה, כל מיני הצווים שחשבתי שפחדתם, זה בכלל לא היה פחד, זה היה משהו אחר. אבל זה אותו דבר, זה די דומה. לא, אני מנסה לומר מה התהליך התת-הכרתי שבסופו של דבר החליט לבן אדם לעשות... אם ננסות לעשות דברים חדשים או לא. הם רואים שלא מה להפסיד. אתה כאילו אומר, בכל מקרה אתה מת בסוף, משהו כזה. זה מה שהוא אמר בהתחלה, דרך אגב, נכון? לא, אבל זה שקוף מדי. בסיס, לאדם מעדיף כאילו... מה המהות של הפחד? מה המהות הפחד לנסות לעשות דברים חדשים? שבדבר החדש יותר חסרות. לא, איך, אם היו אומרים לך, נכון, ברור, הוא מפחד שלא יקרה דבר רע, אבל אם אומרים לך, תגדיר... תגדיר את זה במילה יותר כללית כזאת. אתה חושב שאין את התשובה, אתם תראו. יציבות. מה זאת אומרת, יציבות? בן אדם מרגיש נוחות במקום שהוא נמצא, כל שינוי... מה מרגיש? אין חוסר נוחות? נוחות. אוקיי. אם זה עבודה או כל דבר אחר. אם בן אדם מנסה משהו, זה כמו לקחת צ'אנס, כמו סיכוי. אוקיי, אז איך גורמים לו, איך גורמים לו לא לפחד לנסות לעשות דברים חדשים? להראות לו שזה גם נוח. טוב, אני אתן לכם, טוב, אני אתן לכם כיוון חשיבה, תסתכלו. בסופו של דבר, מה עומד בין הבן אדם לבין הדברים החדשים? מה שעומד בין האדם לבין הדברים החדשים זה גבול מסוים. גבול, יש כאילו אותך, יש את הדבר החדש, יש גבול באמצע, גדר, הגדרה. עכשיו תראו, אם אתה רוצה לגרום למישהו לנסות לעשות דברים חדשים, אתה בעצם צריך לגרום לו להסיר את הגבולות. אם אתה רוצה לגרום למישהו לא לנסות דברים חדשים, אתה בעצם צריך ליצור אצלו גבולות. ליצור אצלו גבולות. עכשיו תסתכלו משהו מעניין. מה שעומד מאחורי הפחד של הבן אדם לנסות לעשות דברים חדשים, זה שהוא חושב שהמחשבות שלו מחויבות ולא אפשריות.
בן אדם שרגיל לחשוב בצורה מחויבת, יפחד לנסות לעשות דברים חדשים. כי אם בן אדם נגיד אומר משהו והוא חושב שהדעה שלו מחויבת, זה גם כן סוג של פחד לנסות לעשות דברים חדשים. יש כאילו, יש הפחד לנסות להתנסות בחברות חדשות, ויש הפחד לחשוב אחרת ממה שאתה חושב כרגע. זה אותו פחד. המהות של שני הפחדים היא שברגע שיש לך דעה, סלש רעיון, סלש תחושה, אתה אומר, אין, זה מחויב, לא מוכן לזוז מזה. עכשיו, מה אני בעצם אומר? אני בעצם אומר כזה דבר, שאם אתה רואה מישהו ואתה רוצה, נגיד, לשכנע אותו לעשות בנג'י, נגיד, או לא לשכנע אותו לעשות בנג'י, לגרום לו פחות לפחד מלעשות בנג'י, נגיד, אז באופן כללי, מה שאתה צריך לעשות, זה לא מה שאתם אמרתם, הכל זה נכון, אבל יש משהו יותר עמוק. כל פעם שהוא, נגיד, אני אתן דוגמה, נגיד שיושבים ביחד לאכול, וואלה, האוכל לא טעים. אוקיי, האוכל לא טעים לך, או אתה חושב שהאוכל לא טעים. זאת אומרת, שאתה מאיר לו את ההערה הזאת, מה אתה בעצם אומר? אתה יודע, מה שאתה בטוח, זה לא בטוח. עכשיו, המחשבה הזאת בעצם גורמת לכך שהדברים שהוא נראה לו כמחויבים, הופכים להיות אפשריים. אז במילה, גם המחשבה שלו אומרת, אני לא מוכן בשום פנים ואופן לנסות לעשות דבר חדש, גם היא נחלשת. אני מנסה להראות איך, באיך התהליך המחשבתי שבן אדם נאחז בדעה של עצמו ולא מוכן לשנות את דעתו, איך התהליך הזה משפיע על ההתנסות של בן אדם בדברים חדשים. לעומת זאת, אם יש בן אדם שנגיד אין לו דעה משל עצמו, למרכאות, ושכל פעם בקלות אפשר לשנות את דעתו, בן אדם כזה גם כן הוא פחות יפחד לנסות לעשות דברים חדשים. ולכן אם אתה רוצה שהוא יפחד לעשות דברים חדשים, אם הוא מדבר בצורה סובייקטיבית, אתה צריך להגיד לו, לא, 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 זה באמת ככה. ואז המוח שלו מתחיל להינעל על משהו, ואז המוח שלו להינעל על משהו, ואומר, אני לא רוצה לעשות ההפך. מה שאני בעצם רציתי להראות פה, שהלנסות לעשות דברים חדשים, המהות של זה, זה להפוך את האפשרי, את המחויב לאפשרי. או להפוך את הלא אפשרי לאפשרי. זאת אומרת, יש בן אדם שאומר, זה מחויב לי. השאלה היא מה הסיכוי לנייד אותו למחויב ההפוך, או מה הסיכוי לתת לו לראות גם את הצד השני. עכשיו תסתכלו טוב טוב. בן אדם חושב ש... משהו. ואתה אומר איך אני גורם לו לחשוב ההפך, זה בדיוק כמו לנסות לגרום לו לעשות דברים חדשים, זה בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא לומר, שהדרך שלך לגרום לבן אדם לא לפחד לנסות לעשות דברים חדשים, מתחילה בכך שאתה מתחיל ללמד אותו שמה שהוא חושב זה לא בטוח נכון. ואז במילה גם הרצונות שלו כבר לא מחויבים, וכשהרצונות שלך לא מחויבים, אז במילה אתה גם לא מפחד לנסות לעשות דברים חדשים. וזה לדוגמה שכנוע תת-הכרתי. למה זה שכנוע תת-הכרתי? כי אתה לא אומר לו בצורה ישירה, אתה מדבר איתו על נושאים אחרים, נגיד שאומר לך, וואו, תראה איזה פרח יפה. לא נכון, הפרח הזה נראה לך מאוד יפה. מה הוספת? נראה לך. נגיד, עכשיו, הכנסת לו את המילה לך, דרך הדבר הזה, בתת מודע הוא מתחיל לחשיב, זה לא לי, זה לא באמת ככה, זה רק נראה לי. אז מה שאני חושב זה לא בטוח נכון, זה רק גם נכון. אז מה שאני מפחד ממנו, גם אני לא חייב לפחד ממנו, אני יכול לעשות עוד דברים. ולהפך, אם אתה רוצה שמישהו לא ינסה דברים חדשים, אתה צריך להכניס לו לראש שמה שהוא חושב זה אך ורק נכון, ואין הפך וכו' וכו'. מה את חושבת? זה נשמע מאוד פשוט בתיאוריה, אבל אני חושבת מאוד פשוט מה? כאילו להפוך את המחויבים לאפשרים. מתכוונת שלך, זה נשמע כרגע מאוד פשוט. נכון. לא, אוקיי, תכף, כן, כבר מתחילה פה באיזה מניפולציה, תכף הולך להגיע איזה אבל כלשהו. אבל? לכן, כבר שמעתי את האבל, אמרתי בואו נשמע משתחלה, יהיה סובייקטיבי.